בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. ויאמר אלוהים יהי אור, ויהי אור. וירא אלוהים את האור כי טוב, ויבדל אלוהים בין האור ובין החושך. ויקרא אלוהים לאור יום ולחושך קרא לילה. ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. ויאמר אלוהים יהי רקיע בתוך המים, ויהי מבדיל בין מים למים. ויעש אלוהים את הרקיע, ויבדל בין המים אשר מתחת לרקיע ובין המים אשר מעל לרקיע. ויהי כן, ויקרא אלוהים לרקיע שמיים. ויהי ערב ויהי בוקר יום שני. ויאמר אלוהים יקבעו המים מתחת השמיים אל מקום אחד ותראה היבשה. ויהי כן, ויקרא אלוהים ליבשה ארץ ומקווה המים קרא ימים. וירא אלוהים כי טוב. ויאמר אלוהים תדשא הארץ דשא עשב מזריע זרע עץ פרי עושה פרי למינו אשר זרעו בו על הארץ. ויהי כן ותושה הארץ דשא עשב מזריע זרע למינהו ועץ אוסף פרי אשר זרעו בו למינהו. וירא אלוהים כי טוב. ויהי ערב ויהי בוקר יום שלישי. ויאמר אלוהים יהי מאורות ברקיע השמיים להבדיל בין היום ובין הלילה. והיו להוטות ולמועדים ולימים ושנים. והיו למאורות ברקיע השמיים להאיר על הארץ. ויהי כן, ויעש אלוהים את שני המאורות הגדולים, את המאור הגדול לממשלת היום, ואת המאור הקטון לממשלת הלילה, ואת הכוכבים. ויתן אותם אלוהים ברקיע השמיים להאיר על הארץ ולמשול ביום ובלילה ולהבדיל בין האור ובין החושך. וירא אלוהים כי טוב. ויהי ערב ויהי בוקר יום רביעי. ויאמר אלוהים ישרסו המים שרס נפש חיה ועוף יעופף על הארץ על פני רקיע השמיים. ויברא אלוהים את התנינים הגדולים ואת כל נפש החיה הרומסת אשר שרסו המים למיניהם ואת כל עוף כנף למיניהו. וירא אלוהים כי טוב. ויברך אותם אלוהים לאמור פרו ורבו ומילאו את המים בימים והעוף ירב בארץ. ויהי ערב ויהי בוקר יום חמישי. ויאמר אלוהים תושה הארץ נפש חיה למינה בהמה ורמס וחייתו ארץ למינה. ויהי כן ויעש אלוהים את חיית הארץ למינה ואת הבהמה למינה
ואת כל רמז האדם למינהו, וירא אלוהים כי טוב. ויאמר אלוהים נעשה אדם בצלמנו כדמותנו, וירדו בדרת הים ובעוף השמיים, ובבהמה ובכל הארץ ובכל הרמס הרומס על הארץ. ויברא אלוהים את האדם בשרמו בצלם אלוהים ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם. ויברך אותם אלוהים, ויאמר להם אלוהים, פרו ורבו ומילאו את הארץ וכבשוה, ורדו בדרת הים ובעוף השמיים ובכל חיה הרומסת על הארץ. ויאמר אלוהים הנה נתתי לכם את כל עשב זורע זרע אשר על פני כל הארץ, ואת כל העץ אשר בו פרי עץ זורע זרע לכם יהיה לאוכלה, ולכל חיית הארץ, ולכל עוף השמיים, ולכל רומס על הארץ, אשר בו נפש חיה, את כל ירק עשב לאוכלה, והיכן וירא אלוהים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. והיא ערב והיא בוקר יום השישי. ויכלו השמיים והארץ וכל שבעם. ויכל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה. וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, יבוא שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. אלה תולדות השמיים והארץ בהיבראם ביום עשות. אדוני אלוהים ארץ ושמיים וכל שיח השדה טרם יהיה בארץ, וכל עשב השדה טרם ישמח, כי לא המטיר אדוני אלוהים על הארץ, ואדם מאין לעבוד את האדמה, ועד יעלה מן הארץ, וישקע את כל פני האדמה, וייסר אדוני אלוהים את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמעת חיים, והיא אדם לנפש חיה. ויתר אדוני אלוהים גן בעדן מקדם, ויישם שם את האדם אשר יסר. ויצמח אדוני אלוהים מן האדמה כל עץ נחמד למראה וטוב למאכל, ועץ החיים בתוך הגן, ועץ הדעת טוב ורע, ונהר יוסה מעדן להשקות את הגן, ומשם יפרד והיה לארבעה ראשים, שם האחד פישון הוא הסובב את כל ארץ החבילה אשר שם הזהב, וזהב הארץ ההיא טוב, שם הבדולח ואבן השוהם, ושם הנהר השני גיחון הוא הסובב את כל ארץ כוש, ושם הנהר השלישי חידקל
הוא ההולך קדמת השור, מהנהר הרביעי ופרט. ויקח אדוני אלוהים את האדם, ויניחהו בגן עדן לעובדה ולשומרה. ויסב אדוני אלוהים על האדם למור, מכל עץ הגן אכול תאכל, ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו, כי ביום אכולך ממנו מות תמות. ויאמר אדוני אלוהים, לא טוב היות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. וייסר אדוני אלוהים מן האדמה כל חיית השדה ואת כל עוף השמיים, ויבא אל האדם לראות מה יקרא לו וכל אשר יקרא לו האדם, נפש חיה הוא שמו. ויקרא האדם שמות לכל הבהמה ולעוף השמיים ולכל חיית השדה, ולאדם לא מסע עזר כנגדו. ויפל אדוני אלוהים תרדמה על האדם וישן, ויקח אחת משערותיו ויסגור בשר תחת עינם. ויבן אדוני אלוהים את הסלע אשר לקח מן האדם לאישה, ויביאה אל האדם. ויאמר האדם, זאת הפעם עשם מעשמי ובשר מבשרי, לזאת יקרא אישה, כי מאיש לוקח הזאת. על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו, ודבק באשתו, והיו לבשר אחד, והיו שניהם ערומים האדם ואשתו, ולא התבוששו. והנחש היה ערום מכל חיית השדה אשר עשה אדוני אלוהים. ויאמר אל האישה אף, כי אמר אלוהים לא תאכלו מכל עץ הגן. ותאמר האישה אל הנחש, מפרי עץ הגן נאכל, ומפרי העץ אשר בתוך הגן אמר אלוהים לא תאכלו ממנו ולא תגיעו בו פן תמותון. ויאמר הנחש אל האישה, לא מות תמותון, כי יודע אלוהים כי ביום אכולכם ממנו ונפקחו עיניכם והייתם כאלוהים יודע טוב ורע. ותרא האישה כי טוב העץ למאכל, וכי טבעו לעיניים, ונחמד העץ להשכיל, ותיקח מפריו ותאכל, ותיתן גם לאישה עמה, ויוכל ותפקחנה עיני שניהם, וידעו כי ערומים הם, ויתפרו עלי תאנה, ויעשו להם חגורות, וישמעו את כל אדוני אלוהים מתהלך בגן ברוח היום. ויתחבא האדם ואשתו מפני אדוני אלוהים בתוך עץ הגן. ויקרא אדוני אלוהים אל האדם ויאמר לו אייכה. ויאמר אל קולך שמעתי בגן, וירא כי ערום אנוכי ויחבא. ויאמר מי
הגיד לך כי ערום אתה. המן העץ אשר סיוויתיך לבלתי אכול ממנו. אכלת ויאמר האדם האישה אשר נתת עמדי נתנה לי מן העץ ואוכל. ויאמר אדוני אלוהים לאישה מה זאת עשית? ותאמר האישה הנחש השיאני ואוכל. ויאמר אדוני אלוהים אל הנחש כי עשית זאת ארורתה מכל הבהמה ומכל חיית השדה על גחונך תלך ועפר תאכל כל ימי חייך ובא אשית בינך ובין האישה ובין זרעך ובין זרעה הוא ישופך ראש ואתה תשופנו עקב אל האישה אמר הרבה הרבה עשבונך והרונך בעשב תרדי בנים ונשך תשוקתך והוא ימשול בך ולאדם אמר כי שמעת לכל אשתך ותאכל מן העס אשר סיוויתיך לאמור לא תאכל ממנו ארורה האדמה בעבורך בעשבון תאכלנה כל ימי חייך וכוס ודרדר תשמיח לך ואכלתה את עשב השדה בזעת הפיך תאכל לחם עד שובך אל האדמה כי ממנה לוקחת, כי עפר אתה ואל עפר תשוב, ויקרא האדם שם אשתו חווה, כי היא הייתה אם כל חי, ויעש אדוני אלוהים לאדם ולאשתו, קוטנות עור וילבישם. ויאמר אדוני אלוהים הן האדם היה כאחד ממנו לדעת טוב ורע ועתה ונשלח ידו ולקח גם מעץ החיים ואכל וחי לעולם וישלחהו אדוני אלוהים מגן עדן לעבוד את האדמה אשר לוקח משם ויגרש את האדם וישכן מקדם לגן עדן את הקרובים ואת להט החרב המתהפכת לשמור את דרך עץ החיים והאדם ידע את חווה אשתו מטהר ותרד את קין ותאמר קניתי איש את אדוני ותוסף ללדת את אחיו את האבל ויהי הבר רועי סון וקין היה עובד אדמה ויהי מכס ימים ויבא קין מפרי האדמה מנחה לאדוני והבל הביא גם הוא מבכורות סונו ומחלביהן וישע אדוני אל הבל ואל מנחתו ואל קין ואל מנחתו לא שעה וייחר לקין מאוד ויפרו פניו ויאמר אדוני אל קין למה חררך ולמה נפלו פניך הלא אם תטיב שאת ואם לא תטיב לפתח חטאת רובס
ואליך תשוקתו ואתה תמשול בו. ויאמר קין אל הבל אחיו, ויהי בהיותם בשדה, ויקום קין אל הבל אחיו ויארגהו, ויאמר אדוני אל קין אל הבל אחיך, ויאמר לא ידעתי השומר אחי אנוכי, ויאמר מה עשית כל דמי אחיך סועקים אליי מן האדמה, ועתה ארור אתה מן האדמה אשר פסת את פיה לקחת את דמי אחיך מידיך, כי תעבוד את האדמה לא תוספת את כוחה לך. נעבנד תהיה בארץ. ויאמר קין אל אדוני גדול עבוני מן נסוהן, גירשת אותי היום מעל פני האדמה ומפניך אסתר, והייתי נעבנד בארץ והיה חולמו שאי יהרגני. ויאמר לא אדוני לכן כל הורג קין שמעתיים יוקם. וישם אדוני לקין אות לבלתי הכות אותו כל מושאו. וישא קין מלפני אדוני וישב בארץ נוד קדמת עדן. וידע קין את אשתו ותהר ותלד את חנוך, ויהי בו נעיר, ויקרא שם העיר כשם בנו חנוך, וימלד לחנוך את עירד, ועירד ילד את מחויאל, ומחויאל ילד את מתושאל, ומתושאל ילד את למך. ויקח לו למך שתי נשים, שם אחת עדה ושם השנית סילה, ותלת עדה את יבל. הוא היה אבי יושב אוהל ומקנה, ושם אחיו יובל. הוא היה אבי כל תופס כינור ועוגב, וסילה גם היא ילדה את טוב קין לוטש, כל חורש נחושת וברזל, ואחות טובה לקין נעמה. ויאמר למך לנשב עדה וסילה, שמען קולי נשלמך, הזה נא אמרתי כי איש ערכתי לפסעי, וילד לחבורתי, כי שבעתיים יוקם קין ולמך שבעים ושבעם. וידע אדם עוד את אשתו ותלד בן, ותקרא את שמו שת, כי שת לי אלוהים זרע אחר תחת הבל, כי הרגו קין ולשת גם הוא יולד בן. ויקרא את שמו אנוש, אז הוא חל לקרוא בשם אדוני. זה ספר תורדות אדם ביום ברוא אלוהים אדם, בדמות אלוהים עשה אותו, זכר ונקבה ברעם. ויברך אותם ויקרא את שמם אדם ביום היבראם. ויחי אדם 30 שנה, ויולד בדמותו כצלמו, ויקרא את שמו שת. ויהיו ימי אדם אחרי הולידו את שת 800 שנה, ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי אדם אשר חי 930 שנה, וימות. ויחי שת 5 שנים ומאת שנה, ויולדת אנוש.
ויחישת אחרי הולידו את אנוש 7 שנים ו800 שנה ויולד בנים ובנות היו כל ימי שת 12 שנה ו900 שנה וימות ויחי אנוש 90 שנה ויולד את קנן ויחי אנוש אחרי הולידו את קנן 15 שנה ו800 שנה ויולד בנים ובנות ויהיו כל ימי אנוש 5 שנים ו900 שנה וימות ויחי קנן 70 שנה ויולד את מהללאל ויחי קנן אחרי הולידו את מהללאל 40 שנה ו800 שנה ויולד בנים ובנות ויהיו כל ימי קנן 10 שנים ו900 שנה וימות ויחי מהללאל 5 שנים ו60 שנה ויולד את ירד ויחי מהללאל אחרי הולידו את ירד 30 שנה ו800 שנה ויולד בנים ובנות ויהיו כל ימי מהללאל 95 שנה ו800 שנה וימות ויחי ירד 260 שנה ו100 שנה ויולד את חנוך ויחי ירד אחרי הולידו את חנוך 800 שנה ויולד בנים ובנות ויהיו כל ימי ירד 260 שנה ו900 שנה וימות ויחי חנוך 65 שנה ויולד את מתושלח ויתהלך חנוך את האלוהים אחרי הולידו את מתושלח 300 שנה ויולד בנים ובנות ויהי כל ימי חנוך 65 שנה ו300 שנה ויתהלך חנוך את האלוהים ואיננו כי לקח אותו אלוהים ויחי מתושלח 87 שנה ו100 שנה ויולד את למך ויחי מתושלח אחרי הולידו את למך 280 שנה ו700 שנה ויולד בנים ובנות ויהיו כל ימי מתושלח 69 שנה ו900 שנה וימות ויחי למך 280 שנה ו100 שנה ויולד בן ויקרא את שמו נוח למור זה ינחמנו ממעשינו ומעשבון ידינו מן האדמה אשר אררה אדוני ויחי למך אחרי הולידו את נוח 95 שנה ו500 שנה ויולד בנים ובנות ויהי כל ימי למך 77 שנה ו700 שנה וימות ויהי נוח מן 500 שנה ויולד נוח את שם את חם ואת יפת ויהי כי החל האדם לרוב על פני האדמה ובנות יולדו להם ויראו בני האלוהים את בנות האדם כתובות הנה ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו ויאמר אדוני לא ידון רוחי באדם לעולם בשגם הוא בשר והיו ימיו 120 שנה הנפילים היו בארץ בימים ההם וגם אחרי כן אשר יבואו בני האלוהים אל בנות האדם וילדו להם הם הגיבורים אשר מעולם אנשי השם.
וירא אדוני כי רבה רעת האדם בארץ וכל יסר מחשבות ליבו רק רע כל היום וינחם אדוני כי עשה את האדם בארץ ויתעשב אל ליבו ויאמר אדוני ימחה את האדם אשר בראתי מעל פני האדמה, מאדם עד בהמה, עד רמס ועד עוף השמיים, כי ניחמתי, כי עשיתים ונוח, מסחן בעיני אדוני.